תודה שחזרתם לעוד סרטון. אני היום הולכת להראות לכם אחד הלוקים שהכי אהובים עליי, זה הלוק של הליינר השחור והשפתיים האדומות אדומות אדומות. זה לוק שבעיניי מאוד מאוד מתאים לחורף, וזה לוק פשוט קלאסי שהתחיל עוד ממרילין מנרו ועדיין באופנה, ואני חושבת שתמיד זה יהיה באופנה. אז דבר ראשון אני הולכת לשים בר סטאדי, זה פיינט פוט של מק, על כל האפף עם האצבע, וזה בעצם סוג של כמו פריימר, אבל יש בו טיפה ברק וטיפה ברק זהבב. עכשיו אני הולכת לקחת איזשהו צללית, באמת זה לא משנה איזה כאן, פשוט צריך להיות משהו בגוונים הטבעיים עם קצת שימר, או, אבל לא מנצנץ מדי, אז אני משתמשת ב-All That Glitters של MAC, ובשביל לעשות את זה אני לוקחת פשוט מכחול 217 של MAC, עושה ויש על כל האפף. אני רק רוצה שיהיה טיפה שימר על האפף, אבל שיראה מאוד מאוד טבעי. עכשיו, אם מכחול קצת יותר שפיצי מבדרך כלל, זאת אומרת, אם בדרך כלל הייתי עושה את השקע עם 217 או המכחול הזה של ספורה שאני מאוד אוהבת, אז היום אני אשתמש במשהו הרבה יותר שפיצי, הרבה יותר צר. זה מספר 12 של המכחולים של ירין שחף. אפשר להשתמש גם של סיגמה, ה-small tapered, E45, לא משנה. העיקר שהוא יהיה קטן ונוכל לעשות איתו שקע מאוד מדויק. ואני משתמשת לשקע היום בצבע קיד של מק, וזה צבע מט. זה מאוד חשוב לעשות את זה עם צבע שהוא מט לגמרי. אני מאוד אוהבת את הטקסטורה של הצללית הזאת, וזה חשוב לעשות את זה עם צללית שהוא ממש בגוון אחד או שניים יותר כהם מהאור שלך, לא יותר, כי אנחנו לא רוצים שזה יהיה פה מאוד מאוד כהה. אז כמו שאתם רואים, זה קצת יותר כהה מהאור שלי, אבל לא בהרבה. לוקחת על המכחול ופשוט מכניסה, זה מאוד קל, לתוך השקע, ומעבירה אחורה קדימה, אחורה קדימה, ובסוף טיפה למטה. וזה מה שפשוט נותן לעין שלנו את העומק, שזה לא ייראה שטוח מדי, ובסוף טיפה למעלה בשביל שלא נפיל את האפף. וזה הכי פשוט שבעולם. זה החלק הקל. אפשר לקחת את אותו 217, איזשהו צללית טבעית מט, נגיד זה טייפ בלונק של מק, ואני לוקחת טיפה ופשוט שמה מתחת לגבה, רק בשביל שיהיה שם טיפה צבע ושלא יראו את הוורדים, ורידים, לא ורדים, ורידים, שיש לי באזור הזה. של העין, יש לי כאן קצת ורידים, אז אני פשוט מטשטשת את זה, וזהו, זה הכל עם הצלליות. עכשיו עוברים לאייליינר. אני הכי אוהבת להשתמש בג'ל, כי הוא הכי קל בשבילי. כשמשתמשים בעיפרון זה בדרך כלל לא נותן את השפיץ המאוד חד הזה, אז אני בדרך כלל משתמשת בג'ל. אני אוהבת להשתמש במכחול 209 של מק, שהוא שפיץ בסוף, ואני מאוד אוהבת את ה-L'Oreal Infallible Lacquer Liner 24-Hour, וזה ב-Blackest Black. עכשיו, הנה טיפ ממני אליכם, כשאתם משתמשות בג'ל ליינר בזמן שהוא לא בשימוש, תשימו אותו הפוך בשביל שהאוויר לא ייכנס ולא יאבש לכם את זה, ואני אשתדל מאוד לעשות את זה בזמן שאני בפריים, אבל מאוד קשה לי, אני תמיד כזה זזה. אז בואו נתמקם טוב ואתם תראו איך אני עושה את הליינר. אני עובדת לאט לאט עם עוד טיפה חומר ועוד טיפה חומר, כי תמיד אפשר להוסיף, אבל אי אפשר להוריד. אם עושים טעות. אם עושים טעות זה הכי מעשה בעולם. צריך כאילו באמת להתחיל מההתחלה או להוריד את כל העין. וכשסיימתי את הליינר, אני הולכת לקחת ליקוויד ליינר בשביל שזה יהיה עוד יותר שחור ועוד יותר עמיד ועוד יותר חד. אני משתמשת ב-24/7 של Urban Decay בצבע Perversion. עכשיו שיש לי את הווינג או את הכנף, אני פשוט אעגל את הריסים.
אגב, הייתי צריכה להגיד שאם אין לכם ליקוויד ליינר, זה בסדר, לא צריך לרוץ ולקנות. אפשר פשוט להשתמש במכחול כמו 209 או משהו כזה, ולהכניס את זה במאסקרה. זה אותו דבר, פחות או יותר. עכשיו, אם יש לי סימנים עוד מהליינר על הריסים, אני אבריש את זה ואוציא את זה, כי אני לא רוצה שהמאסקרה תצא ממש בגושים. ואני אשים את המאסקרה. עכשיו, אני הולכת להתחיל קודם עם המאסקרה בריסים התחתונים, אז אני אשתמש... זה ה... איך קוראים לזה? קליניק בוטום לאש מאסקרה. ואני מקבלת מלא הודעות. קחו את המאסקרה הכי שחורה שיש לכם, הכי מנפחת, הכי גדולה, הכי... הכל. אני משתמשת בהיפנוס דרמה של לנקום. פשוט תלכו עם הריסים הלוך חזור, הלוך חזור מצד לצד, ו... תעשו את הריסים הכי דרמטיים שאתם יכולים. כי זה מה שבאמת באמת מתאים ללוק הזה. אנחנו לא רוצים ללכת על ריסים טבעיים בכלל. אם אתם רוצים אפילו לשים ריסים מלאכותיים, אפשר בכיף. עכשיו נעבור לשפתיים, וסומק וגבות נעשה בסוף, כי לפעמים בהתאם לשפתיים אפשר לראות יותר טוב מה צריך לעשות בעצם לחיים ובגבות. אז אני קודם כל, כשהתחלתי את האיפור היום, שמתי מרכך שפתיים, אז עכשיו השפתיים שלי כבר ספקו את הכל והם רכות. אם מעניין אתכם לראות איך אני עושה את המייקאפ, אני אעלה קישור עכשיו לסרטון של הרוטינת המייקאפ שלי, פשוט... תצפו שם ותראו איך אני עושה את המייקאפ. אז היום אני משתמשת בעיפרון שפתיים של מק בשם צ'רי, וזה בעצם הכי אדום שיש להם, ואני קודם כל מציירת את השפתיים. קחו את הזמן, תעשו את זה לאט, כי זה בעצם כל הסטייטמנט, כל האמירה פה בלוק זה השפתיים, אז תעשו את זה לאט שיהיה מושלם. אחרי שבעצם עשיתי את הפס מסביב, אני טיפה ממלאה בשביל שהפס לא יהיה כל כך דק. אם הפס מאוד מאוד דק, אז ממש יראו אותו של הליינר. אז אני טיפה מעבה אותו. ובכלל, אם אתם רוצות שזה יהיה מאוד מאוד עמיד, פשוט תעברו על כל השפתיים. עכשיו תיקחו את האודם האדום שלכם. אני היום משתמשת במה עוד יש? Russian Red של MAC. זה כאילו הקלאסי שגוון סטפני אוהבת ללבוש, ריאנה לובשת את זה. לובשת? שמה? לא יודעת. בכל מקרה, הכי חשוב עם אודם אדום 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 להשתמש במברשת. אני מאוד אוהבת את המברשת הזו. זה ה-Detailer Brush של Real Techniques. אבל אפשר גם ב-310 של מק שהוא מעולה. פשוט אני לוקחת מלא מלא צבע על שני הצדדים של המכחול, ואני מתחילה לעבור בעדינות בשביל לא להרוס את הפס המהמם שעשינו עם הליפסטיק. תמיד חשוב להסתכל ממרחק, אז יש לי כאן את המראה, אני מסתכלת ממרחק, כי ממרחק רואים יותר טוב אם יש משהו שעקום או לא נכון. וסיימנו את השפתיים. עכשיו, מי שרוצה לוודא ששום דבר לא ירד, יכולה לקחת טישו וטיפה להוריד. אם היא רוצה שזה יהיה מאוד עמיד, היא יכולה טיפה עם טישו להוריד ואז לשים עוד שכבה. אני אוהבת, כמו שבכל הסרטונים, לוודא שאין לי שום דבר בשיניים, כי זה מאוד מאוד חשוב עם אודם אדום. ועכשיו אפשר בעצם לעבור הלאה להצללות, לגבות, לכל הדברים האלה. אז אני היום עם אודם אדום אדום, אני לא אוהבת לשים סומק, כי זה כאילו יותר מדי. אז מה שאני אוהבת לעשות זה להשתמש פשוט במכחול גדול פלאפי של, לא משנה, זה של Real Techniques, ולהשתמש בברונזר. אז זה המאט ברונז של מק, שאתם כבר יודעות שאני חולה על זה, ופשוט עוברת על זה כאילו זה סומק, ומוסיפה קצת צבע
לחיים, ובעוד בו זמנית אני עושה גם טיפה הצללה. ובשביל להוסיף טיפ-טיפה צבע, אני אשתמש בסומק, זה של ג'ו פרש, זאת חברה קנדית. הצבע הזה, הם קוראים לזה באף. זה בעצם צבע שהוא כמעט לא רואים אותו, אבל זה פשוט מוסיף טיפ-טיפה צבע לחיים, אני משתמשת קצת בזה. ונעבור לגבות. עכשיו, בלוק הזה, אני לא רוצה שהגבות שלי יהיו קהות מדי, אני רוצה שהן יהיו גם יחסית דקות, לא עבות מדי. אני משתמשת בפיינט פוט דווקא, quite natural של מק, שזה הצבע החום הזה, עם מכחול קטן קטן angled, זה של בי קוסמיק מספר 23, תראו איזה קטן שיקו. וכאן אני פשוט ממלא מאוד מאוד בעדינות את הגבות שלי ולא מעבה אותם בכלל. ואני מאוד אוהבת להשתמש בפיינט פוט בשביל זה, קודם כל כי הצבע כאילו מתאים לי, אבל גם כי זה מאוד עמיד, זה הרבה יותר עמיד גם מצללית וגם מעיפרון. אז הנה הלוק הסופי, כמו שאמרתי זה לוק שאני ממש ממש אוהבת, לפי דעתי זה גם מחמיא על כולם, צריך רק למצוא את הגוון אדום שהכי מחמיא לכם. אני השתמשתי ב-Russian Red כי הוא קצת קר, ועליי זה נראה הרבה יותר מחמיא. אם אתה יותר קהה ממני, אם יש לך אור עם גוון יותר זית, יותר קהה, אז לכו על משהו שנוטה טיפה יותר כתום, נגיד כמו החולצה שלי, האמת היא שזה אדום שנוטה קצת יותר לכתום, אתם יכולות לראות את ההבדל, זה הרבה יותר קר וזה הרבה יותר חם. אגב, תראו זו חולצה יפה. אז אני מקווה שנהנתם מהלוק ונתראה בסרטון הבא.